קיליאן אמבפה לריאל מדריד זה כמו הקראש הראשון שלך מכיתה ט'. שים לב, קיליאן אמבפה לריאל מדריד זה כמו הקראש הראשון שלך מכיתה ט'. מהרגע שראית אותה אתה לא מפסיק לחשוב עליה. כבר שנים שאתה ניגש באדימות אבל לא עושה את הצעד ומציע לה לצאת. פה מבקש להעתיק מהמחברת, שם נפגשים ביציאות עם חברים משותפים, אבל בתכלס אתה לא מביא את עצמך להציע לה לצאת איתך. אבל השנה החלטת שזהו, חלס. עברו 3 שנים, אתם כבר לקראת הנשף של י"ב, והגיע הזמן. אם אני לא אעשה את זה עכשיו, מישהו אחר יקדים אותי וישבור לי את הלב. אתה כבר מדמיין איך אתם מגיעים יחד ליציאות, עוברים לגור יחד, ולבסוף תתחתנו ותקימו יחד משפחה. זה לגמרי meant to be, ככה לפחות כולם אומרים. קיליאן אמבפה לריאל מדריד זה כמו הקראש הראשון שלך מכיתה ט'. מהרגע הראשון שהוא התחיל לעשות הקסמים שלו במדי מונקו, העיניים ננעלו על הילד הצרפתי. התמונות עם הפוסטרים של קריסטיאנו רונלדו בחדר רק מחזקות את הרצון. כבר שנים רבות שריאל מדריד מגששת, בודקת, אבל בסוף כלום לא יצא מזה. פה מגישה הצעות, שם מגישה שכר עתק, אבל בתכלס כלום לא קורה. אבל השנה החלטתם שזהו, חלס. עברו בערך 5 שנים, וכבר לא מוכנים לחכות לו. אם לא נעשה את זה עכשיו, מישהו אחרי יקדים אותנו, וישבור לאוהדים ולפלורנטינו פרז את הלב. כולם כבר רואים אותו במדי הבלנקוס, מקפיץ כדור בברנבאו, לוקח ליגת אלופות, ומנסה לגרד את השיאים של האקס המיתולוגי, קריסטיאנו רונלדו. זה לגמרי meant to be, ככה לפחות, כולם. יפה מאוד.